הערוץ הראשון מאחל לכם חג עצמאות שמח. שוב אתם איתנו בערוץ השכונתי, בתוכנית שאתם מאוד אוהבים, שכנות טובה עם טובה. עזרה! עזרה, תצא! אמרתי לך למה לפני המצלמה, לא מאחוריה! למה אתה תביא? תצא כבר! יוצא, מה קרה? והיום יש לנו אורח מיוחד, קבלו במחיאות כפיים סוערות את אחד מוותיקי השכונה, שכונת מעלה המורד, קבלו את ניסים! הלו, אז תארגן 100 גרם. בשקט, לבנים, לבנים, לא שחורים. יאללה, כפרה, ביי. שב ניסים, שב. שלום טובה. תעזרי לי לשב, בחייה טובה. הופה. עלק, צ'יפסים. ניסים, יש לנו היום תוכנית מאוד מרגשת עבורך. אנחנו הזמנו אורח, שאתה בוודאי לא יודע מי הוא. מי זה? אולי אתה רוצה לנחש מי זה האורח. אולי יש לך מושג בעצם. לא, לא, לא. לא, זה לא טוב. מה? אני חשפתי את העובדה שאיזה... בוא תנחש מדוע הזמנו אותך לאולפן. כאילו, לא שמעת את הדברים האחרונים. בגלל שאני מוכר לילדים בגלים אתמול ואומר להם, תראי, תראי, ילד, קח. לא, לא, זה לא זה. בגלל שאני לוקח לילדים את כל העודף שלהם מהמכולת ולוקח את זה ל... אולי כדאי ניסים שתפסיק, הוא מתבדח, שתפסיק לנחש. אנחנו בינתיים נעבור לפרויקט וב, פרויקט הריאליטי שלנו, שבו אנו עוקבים אחרי משפחת בורינג. מכיר. אנחנו עוקבים לכם 24 שעות עם מצלמות סביב השעון, סביב הזמן שעובר ורץ. יש לנו קטעים מהממים ומרתקים, בואו נראה פרויקט וב. איפה זה? פרויקט מרתק, משהו. כן, אנחנו מזמינים אתכם בבית להתקשר ולהחליט מי ישרוד את הפרויקט ומי אתם רוצים שיעוף החוצה. הטלפון שלנו זה 44441. כן. הם לא עונים, תפוץ אצלהם. אני מחזיקה את זה. ובכן, יואש, אתה כבר מתאר לעצמך למה... איך קראת לי? ניסים. ניסים? כן. אויש, אולי חשפתי פה משהו? מה עשב? אתה כבר מתאר לעצמך מדוע הזמנו אותך לאולפן? אין לי שמן של מושג. אין לך שמץ של מושג? מה שאמרת? כן. ובכן, אנחנו נראה לך מה קלטה המצלמה המשוטטת שלנו. מה זה, מתיחות? יצפן? לא. אנחנו נראה לך מה היא קלטה, ואז אולי אתה תבין... כל בוטק! מי האורח? מה שקצה, מי האורח שהזמנו לאולפן? בואו נראה מה המצלמה המשוטטת שלנו קלטה בשכונתנו. שם, שם. היי, יואל! מה אין לי נימה? עשית קניות? לא, זה לזבל. מי זבל? לא, ניסים, הפח, הזבל. תגיד, בא לכם לעלות אלינו לארוחת ערב? וואו, נחמד מאוד מצדך, אתם שכנים נורא נחמדים, אני אשמח. בכיף, וואלה, תבואו, נעשה על האש. יש קבאבים, יש שישניקים, יש אמבונגר. לא, אמבונגר לא. למה? זה משמין. שומן כבש לא משמין, חוצפן. אני חוצפן, והזבל שלך כבר ליד הדלת יומיים. כן. אתה חוצפן. ואתם מוזיקה כל הלילה. כן, והכביסה שלך מטפטפת לי על הראש. פיר, סטאפ, על הראש. כן, ואני עושה ציפורן חוגרת. כן, אבל אל תדבר איתי בכלל. כן, אז אתה תקשיב לי. לוק ישראלי, מלס טובב, שלא יראו אותך. אני צריך להם כן, אכן שכנות קשה. מה, זה גועל נפש ישראלים, תאמיני לי. אבל זה אתה שם ניסים. אה. כן. ניסים, כמה זמן נמשך הסכסוך הזה שראינו? בסרט? כן, בסרט. משתיים. כן. אז אולי, אולי אתה יודע עכשיו את מי הזמנו לכאן לאולפן? גיסי שאול חזר מניו יורק, הביא לי עיניים, הביא לי עיניים, גיסי שאול חזר מניו יורק, חזר מניו יורק, גיסי שאול חזר. ניסים, הרגע. ובכן, מי מכם שעוד לא הבין, יש לנו אורח מאוד מרגש, קבלו
את יואש, השכן המסוכסך, יואש, כן, אנחנו כחלק מצלמה, קמרה, כחלק מהרעיון של טלוויזיה שכונתית, אנחנו גם מקרבים בין שכנים, ככה אנחנו יוצרים משהו מאוד מרגש אצלנו בתוכנית. ובכן, יואש, ניסים, קדימה, דברו. כן, מה, שכנים טובים לא צריכים לריב. כן, מה, שכנים טובים צריכים להסתדר. נכון. לאכול ביחד ארוחות ערב. נכון, לעשות ביחד על האש. כן, תבוא אלינו, מה יש? נעשה לך כנפיים, נעשה לך קבבים, נעשה המבורגר. לא, המבורגר לא. למה? זה משמין. ושומן כבש לא משמין? חוצפן. אני חוצפן. הזבל שלך כבר יומיים מחוץ לדלת. כן? כן. ואתם כל הלילה מוזיקה על הראש. כן. והכביסה שלך כל היום מטפטפת לי על הראש. כן. ואני יש לי ציפורן חודרני. כן. אז אל תדבר איתי. כן, אתה תעד תשמע אותי. כן. טוב. אתם לא יכולים להגיד שלא ניסינו, כן? אתם זוכים בכל זאת בסוף שבוע מפנק באולם ספורט כאן במתנס, ממש ליד של כל המתקנים. חוץ מזה, תודה לכם, ואתם לא יכולים להגיד שלא ניסינו. תודה לך, ניסינו. כן, ניסינו. מי זה ניסינו? אמרתי לך אלף פעם, ניסים, לא רוצה לשמוע את חיבה, בסדר? אני אמרתי לך לא לדבר איתי, נכון? אתה פוטרונאיז, אתה תגיד לי... אתה התחלת לקלל אותי? שקופית! כשאתה עושה את הכניסה שלך מהבית... שקופית, חסות קטנה, וחזרה לענייני השכונה, ואנחנו נהיה כאן. קוקו! התוכנית משודרת בחסות יואש, הרקנות במתנה.
הראשון מאחל לכם חג עצמאות שמח.